זה כמו אדם שאתה רואה אותו הומלס יושן ברחוב על ספסל, אולי בלילה הזה הוא ימות מהיפותרמיה, שהגוף שלו יהיה יותר מדי קר והוא ימות. הוא הולך עם בגדים קרועים ובלויים ומהורים, ריחון עודף, מסכן מי יודע מתי יתקלח. מסכן לא יודע מה לאכול, אוכל שעריות לפעמים מהפח, לפעמים פה אוסף כמה פחיות שיהיה לו כמה גרושים ומוכר אותם. והאיש הזה רבותיי זה כמו עכבר שסוחב על שקים של זהב ודולרים. מחכה לו במשרד הפנים מסמך שהוא צריך לחתום עליו. מסמך שהוא צריך לחתום עליו, מסמך ירושה של 50 מיליון דולר. והוא שוכב על ספסל. מה אתה אומר? שורף לך הלב או לא? איזה משוגע. לך תן חתימה. אתה חוזר הביתה עם צי של וולבו. צי של מרצדסים. אתה מקבל וילה מפה ועד אחר כך. יש לך כסף לאכול ולשתות ולישון ולעזור לאחרים. ואתה יושן לי על ספסל. מה זה קשור למה שדיברתי? פשוט. רבותיי, ותן חלקנו בתורתך. תורה ציווה לנו ראשי מורשה, אל תקרא מורשה אלא מאורסה. תורה זה הרוסה שלנו, ויש אומרים מאורסה מלשון ירושה. רבותיי, האדם הזה מתהלך בעולם הזה כמו מת. אין לו תורה. אין לו תורה. אבל יש לו תורה, היא מחכה לו. הוא לא הולך לקחת אותה. הוא חי כמו מת, בזמן שיכול להיות מיליארדר. זה לא כואב, תגידו לי אתם. האם זה לא שורף, תגידו לי אתם.